רבנו חזון איש כותב באיגרותיו, הנה מיום שחרב בית המקדש כל השערים ננעלו. יש 50 שערים בשמיים, כל השערים כולם ננעלו. כמו שכתוב, יש בחור נפרסה מחיצת ברזל בין ישראל לבין אביהם שבשמיים, חוץ משערי דמעות. כשאדם בוכה לפני הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו פותח לו את כל השערים. רוצה שער חן וחסד מקבל, רוצה שער כף זכות מקבל, רק שערי דמעות. אחרי החורבן מהחזון איש, אי אפשר לעבוד את השם בלי דמעות. כל הזמן דמעות לקדוש ברוך הוא. כל הזמן בכייה לשם יתברך. כמו שאומר הנביא, באיך, איך הוא כותב שמה, בת ציון, אל תתני פוגעות לך, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם, הורידי כנחל דמעה יומה ולילה, אל תתני פוגעות לך, שפחי כמים ליבך נוכח פני השם. אומר הנביא, אדם שרוצה משהו מהקדוש ברוך הוא אחרי החורבן, חייב דמעות, חייב לבכות לקדוש ברוך הוא. אם לא יבכה לקדוש ברוך הוא, כל השערים ינעלו. השערים נעולים. ואומר רבנו חזון איש, ואם יזכה האדם להרגיש את הרע והנמאס, אדם מרגיש כמה הוא רע, כמה נמאס, נדן לקו חובה, אני רואה בעין רעה, אני חושב מחשבות רעות על יהודים, יש לי שנאה בלב לאנשים, ירגיש את הרע ונמאס, עד ימאס לבבו בבכי לפני המקום. בראש העולם, תראה איפה אני נמצא, באיזה שאול תחתיות אני נמצא, באיזה מידות, איזה תכונות, איפה עבודת השם שלי, ריבונו של עולם. איך אני חשדן, איך אני קנאי, איך אני רמאי השם. הנה ידע האדם כי כבר זכה הרבה ואשרי חלקו, ומובטח לו שתפילתו נשמע. רק מה, אם יזכה האדם להרגיש את הרע והנמאס. להרגיש את הרע, את הנמאס, להרגיש אותו. עד שימאס לבבו בבכי לפני המקום. כל הזמן לבכות לפני הקדוש ברוך הוא. אסור לאדם לעבור יום אחד בלי בכייה לשם יתברך. כך כותב רבנו הקדוש מברסלב. אומר רבנו הקדוש, עיקר התפילה וההתבודדות שיבכה כמו בן לפני אביו. שיגיע למצב שבוכה כמו בן שבוכה לאבא שלו. זה עיקר התפילה ועיקר התבודדות. צריך לחפש מקום כזה שמתפעלים שם, שמעורים את הרגש שלו. הרגש שלו מתעורר, שמוריד דמעות לפני השם יתברך. כל השערים ננעלו, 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 הכל נעול. אחרי החורבן. רק שערי דמעלו ננעלו. מה? מדמעה זה רק עם שמחה, דמעות זה רק עם שמחה. בחייה, ראשי תיבות בשמחה יגילו כל היום. אבל צריך דמעה ושמחה. זה לא דמעה, זה לא עצב חד ושלום. זה שמחה שאני זוכה לדבר לפני השם. כך כותב רבי אלעזר פאפו. אדם זוכה לדבר לפני השם, הוא מתרגש מהשם, הוא בוכה מהשם. זה מה שאומר החזון איש, מיום שחרב בית המקדש, כל השערים ינעלו חוץ משערי דמעות. ואם יזכה האדם להרגיש את הרע והנמאס, עד שימאס לבבו בבכי לפני המקום. הנה ידע האדם כי זכה הרבה ואשרי חלקו, ומובטח לו שתפילתו נשמעת. מובטח לו שתפילתו נשמעת. אדם לא יודע שבדמעה אחת שהוא מוריד לפני השם, הוא חוסך לעצמו ניתוח. דמעה אחת שהוא מוריד לפני השם. אז שאמרו רבותינו, אילו בכיתם בכייה אחת בציון לא הייתם גולים. על נערות בבל שם ישבנו גם בכינו. אם הייתם בוכים כשהייתם עוד בציון, לא הייתם מגיעים לגלות. ואדם היה בוכה פעם אחת בתפילה שלו, לא היה מגיע לגירושים. ואדם היה בוכה פעם אחת בתפילה שלו, לא היה מגיע לעיכולים.
גם היה בוכה פעם אחר, אני נכנס לניתוח מעקפים. אדם יצייר לעצמו את הציור, אין צור כאלוהינו. שלפי העוונות שלו, צריך להיות באמבולנס עכשיו. והשם ירחם עליו, הוא לא באמבולנס. הוא מוריד דמעה לפני השם. אומר החזוני שזה השערים היחידים שנשארו. וכותב רבנו הרמח"ל, בשעה שיצאו ישראל בגלות, נפרס מסך גדול ומחיצה רעה ביניהם ובין אביהם שבשמיים. שעם ישראל יצאו לגלות, נפרסה מחיצה. מחיצה, כל אטום. וזה שכתוב, עוונותיכם היו מבדילים ביניכם לבין אלוהיכם. נתפרש בידי ירמיהו, סקוטה בענן לך מעבור תפילה. השם ידבח יצר מיסוך שהתפילות לא יעלו. אז מה, אנחנו מתפללים. אז אומר רבנו הרמח"ל, כתוב בתיקונים, בגין דעננה מחסה עליו, ואצל אותה לא עברה. אז זוהר בתיקונים אומר, יש ענן מחסה ועד שתפילות לא עוברות. דכתיב סקוטה בענה לך מעבור תפילה. ובגין עיבדה דשתקע אצל אותה לא התקבלה ופורקונה לא התגליה. בגלל שיש את הענן הזה התפילות לא עולות והפורקנה, התשועות לא מגיעות. אבל העיבה צריך לעברה לבכמה דמעין דזלגים עינה. מה אתה איך מצליחים לפזר את הענן הזה? רק בדמעין דזלגים עינה. להתמר בהו מחיתי כעב פשעיך וכענן חטאותיך. בדעה בינון דמעין התמחה עיבדה. אומר זו רק על ידי הדמעות אתה מוחה את העננים האלה. איזה עננים? סקו אותה בענה לך מעבור תפילה. והאחי יתמחו כולו חובין דברנש. ככה נמחים כל העוונות של הבן אדם מהתפילה שלו הזאת. אומר רמח"ל, ונמצא בקיעות בעננים כמו חלונות, כמו חרקים פתוחים. אבל הפתח הגדול שהפתוח בראשונה לא יהיה פתוח אחרי כן. ועל אלה הבקיעות נאמר, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. בהיות המלך העליון חפץ בגאולת ישראל, נאמר דודי שלח ידו מן החור. כי פתח לא נפתח עד היום, רק דרך החורים הוא שולח את ידו. ומהו ידו? יד הימין שנסתרה בתוך החק מיום החורבן, שעליה נאמר, השיב החור ימינו מפני אויב. הקדוש ברוך הוא שבא מסתינים מקטרגים מחביא את היד ימין שלו. השיב ימינו החור מפני אויב, שהשטן לא יראה את היד ימין של השם, סוד ימינך. סוד ימינך הפשוטם יהיה לי, סוד ימינך הפשוטה אליה לי, לקבל את נפש הפרטה, לה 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 לה, לקבל את נפש המתחרטה. נצום חעני, לה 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 לה, ולא תוסיף תחת עליך אליך קונין, לה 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 לה. עוד עלי פשעי אתה תיסע, עוד עלי פשעי אתה תיסע עבוני, עוד עלי פשעי אתה תיסע עבוני. בח שמו השם, מחביא את היד ימין שלו, השיב ימינו אחור מפני אויב. כשהוא רואה אותך בוכה בתפילה, נהיה אחורים בעננים, הוא שולח שדודי שלח ידו מן החור. איזה יד שלו? יד ימין. הקדוש ברוך הוא שולח את יד ימין שלו לאחורים האלה לקבל את התפילה שלך. סוד ימינך פשוטה. השתבע שמו הקדוש ברוך הוא, כמה אוהב אותנו, הוא מחכה שנבכה לו. ראיתי דמעתך, שמעתי תפילתך, אני חייב לראות את הדמעות שלך. למה הדמעות האלה מרגשות הקדוש ברוך הוא? כי מי הראשון שבעולם בכה, אתם יודעים? המים. מקולות מים רבים, אדירים, משברי ים. המים בכו, מבכי נהרות חבש.
מה עם בחור? בנו של עולם, התפרדנו ממך, למה זרק אותנו למטה? הרי כל העולם היה מים, קודם שכתוב. היא רקיע בתוך המים, והיא מבדיל בין מים למים. אז המים התחתונים, האוקיינוסים, התחילו לבכות, למה אנחנו רחוקים ממך? ואומרת הגמרא, עיזו פניהם, ביקשו לבקוע תאומות. אמר להם, הקדוש ברוך הוא עזר גול, כל קורבנך תקריב מלך. מלך בא מן המים, אתם תהיו על המזבח שלי. אתם תתקרבו אליי. הראשונים שבכו בעולם זה על רוחניות. הרי כל פעם שאדם בוכה, הוא מקרב את הקדוש ברוך הוא אליו. אומר רבינו הרמח"ל הקדוש. איך אני מוחה את הענן הזה שהשם יצר אחרי הגלות? רק על ידי דמעות, תדעו לכם. ואתמול באה לי אישה, בת 39. הכירה מישהו בן 39. היא חרדית, בת סמינר. הוא חוזר בתשובה. סגרו חתונה, איזה יופי. שמחים, שבוע הבא צריך להיות חתונה. נכנס שטן ביניהם, היה מריבה בין האימא לבין הכלה. אני מבטא את כל החתונה, התקשר לאולם, ביטל את האולם. התקשר לצלם, ביטל את הצלם, התקשר לה. לזמר, ביטל אותו, התקשר לשבת חתן, למלון, היה צריך לעשות שבת חתן, ביטל את המלון. שבוע לפני חתונה. אומרת לי, 39 שנה אני מחכה להתחתן. עד שמצאתי את הבחור שלי, חשבתי מצאתי את המתנה שלי. שטן נכנס. והוא אמר, תרפתי מאמא שלי. ביטל את הכל. כן, אין כתובה דלת בתיגרה, אבל פה זה לא התיגרה, זה... מחיתי כעף בשחיך, מחק אותה. לא מתקשר אליה, שם אותה בחסומים. מתקשרת אליו, לא עונה לי. שבוע הבא חתונה, ט"ו באב. בליהו, מה נעשה? 39 שנה חיכיתי. אמרתי לה, פה, 500 מטר יש רחל אימנו. לך ישבי תפקי שם, אל תצאי משם עד שרחל אמנו תצא מהקבר, תעזור לך. אמר לי, אני נוסעת עכשיו. אתה יודע, תסעי רק לבכות, רק לבכות שם, לא להתפלל, להתפלל, אין מה להתפלל, רק לבכות. רחל מבכה. שמי שבוחר, רחל עונה לה. מי שלא בוחר, רחל לא עונה לה. ותפתח ותראה ונער בוכה, ותחמול עליו. אמרה לי, אני הולכת עכשיו, הרב. בדרך לקבר רחל, כבר התקשר אליה החתן שלה. היא אומרת לי, הרב, איזה נס, אני בדרך לקבר רחל, עוד לא הגעתי. עוד לא בכיתי, רק רציתי. שבוע לא התקשר אליה. אמרה, טוב, בסדר, הכל בסדר, נמשיך את החתונה, אני אחזיר את הצלם, יחזיר את הזמן הזה. סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, סימן טוב, אין לנו כל ישראל, סימן טוב, מזל טוב, סימן טוב, אין לנו כל ישראל, סימן טוב, מזל טוב, מזל טוב, יהיה לנו כל ישראל, סימן טוב, מזל טוב, מזל יאללה נול כל ישראל לילה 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 לילה. כן, זהו, באילו בחיתם בחייה אחת בציון לא הייתם גולים. אם היית בוכה בשחרית, לא היית נכנס היום למעקפים. אם היית מוריד אמא אחת במנחה, לא היית נופל לעיקולים. אם היית מוריד אמא אחת, לא היית מגיע לגירושים, אמא אחת. לעולם, גמרא אומרת, תפלל אדם שלא יחילה. שאם חלה, אומרים לו, אבי זכות. היא כבר באה גזירה, כבר דמעות לבד לא יעזרו. היא כבר באה הגזרה, אומר רבי נשחה, צריך זכות, איזה זכות? נגד הטבע שלך. אם הטבע שלך לישון, תקום באמצע הלילה. אם הטבע שלך ביקורתי, לא תהיה ביקורתי. אומר רבי זכות, אומר רבי נשחה, נגד הטבע שלך. משהו נגד המהות שלך. הפכת את הטבע, אני אהפוך לך טבע.
היא כבר חלה. אומרים לו, אבא זכות. אבל דמעה אחת לפני ההצהרה, מחיתי כעף בשעיך. אומר רמחל, יש עננים. הזוהר הקדוש אומר, אומר, ובגין עיבדה השתקח אצל אותה לא התקבלה. ועיבדה צריך לעברה לבדמעין דזלגין מעינה. איך אני מוכה את הענן הזה? בדמעות שזולגות מהעין. בדמעות האלה אומר רמחל, נהיה חורים בעננים, אין פתח כמו שהיה פעם. אבל דודי שלח ידו מן החור. יש לו יד ימין, הוא מחביא אותה, אתה פתחת לי פתח, אני אכניס לך את היד, אומר השם. אני אעבוד על השטן, אומר השם. אני אכבד את היד ימין שלי. הוא אומר רמחל, דודי שלח ידו מן החור, איזה חור? שאתה עשית אותו בדמעות שלך בעננים. מציץ מן החרקים. אני רוצה את הדמעות שלך, אומר השם. הדמעות שלך. כמו שאומר החזוני, שירגיש את הרע והנמאס, כמה אני רע. כמה כל דבר אוכר את המצב רוח שלי, השם. כמה אני כפוי טובה אליך, השם. כמה, כמה השם מתברך, אני מלא בגסות רוח. כמה השם, כמה אני בעל תאווה, השם. וואי, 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 וואי. אבי, הלכה לקבר רחל או לא? בדרך לקבר רחל. היא הלכה להגיד לו תודה לקרחל ממנו כבר. בכתה משמחה, מהתרגשות. בכתה משמחה, אומרת לי. רק אמרה, אני הולכת לפקול, אני לא יוצאת מקבר רחל, אני בוכה עד שהיא תצא מהקבר לענות לי. עד שתצא מהקבר. אחד חייל סיפר לי, שמע גם כן, לפני איזו תקופה. הוא אומר לי, הרב, הייתי מכור לסמים, השם ישמור. הרגשתי שאני לא רוצה את זה, ואני לא יכול, מכור, לא יכול. הוא אומר, אני אפסיק, עובר עוד פעם, בא לי התאווה הזאת, עוד פעם לוקח, עוד פעם מזריק, עוד פעם מחשין. ואני חייל. אמרתי, אני הולך לקבר רחל, אני בוכה לה, עד שהיא תוציא אותי מזה, לא יודע מה. הוא אומר, הלכתי, בכיתי שם חצות לילה, עד הבוקר, רק בכיתי, רק בכיתי. ואנשים הביאו לי מים לשתות, מה יש לך, אתה מרגיש? אני בוכה, לא יכול לספר לכם. אומר, בבוקר אני יוצא משם, קבעתי עם החבר שלי, עוד אני לא יוצא משם, אומר לי, בוא נעשן ג'וינט אחד. אמרתי לו, עכשיו בכיתי בקבר רחל אמנו. איך אנחנו באים לעשן, קופץ לנו משטרה צבאית. תפסו אותי משטרה צבאית. אמרו לי, מהיום עד השחרור שלך, כל יום אתה בא לבדיקות, לתת שתן לראות שאתה לא. אם לא, אנחנו נשים אותך בצוהר. הוא אומר, הרב, הם גמלו אותי מהסמים! רחל אמנו הוציאה אותי מהסמים! איך אמר לי? הכריחו אותו כל יום, בוא תיתן שתן. כל יום הייתי צריך להתקצין, להשתין, להראות לו, נתבדוק את השתן שלי. רחל אמנו ענתה לי. הוציאה אותי. ספר לי, עבר תקופה, חזר בתשובה, התחזק, ברוך השם נגמל מהסמים בזכות רחל אמנו. אני לא שמח בעבוד השם, אין לי שמחה בעבוד השם. התחלתי להתייאש, אמרתי אולי אני עדיף למות, אולי איזה מחשבות אובדניות. שלושה אנשים באותו יום שאלו אותי, איפה זה קבר רחל? אני הולך לכותל, עוצר אותי מישהו, סלח לי, איפה זה פה קבר רחל, איך מגיעים? הולך עוד איזה שעה מישהו עוצר אותי, סלח לי, יודע איך מגיעים לקבר רחל? אדם שלי שואל פעם, מתאים שלושה אנשים ביום אומרים לי קבר רחל, רחל אמנו קורא לי. הלכתי עוד פעם לקבר רחל. מה זה בכיתי לה, אין לי שמחה בעבודת השם. בסדר, חזרתי בתשובה, יצאתי מהסמים, עזבתי את כל החברים הרעים, התנתקתי מכל השטויות, אבל אין לי שמחה. נשארתי וקום, נשאר לי וקום. מהתורה אני לא מצליח לשמוע. ואין לי את השמחה שהיה לי מהשטויות, מהשתייה, מהסמים. בכיתי לה, בכיתי לה, בכיתי לה. לא עבר כמה ימים, אמרו לי, בוא, פתחו ישיבה לבעלי תשובה מיוחד בשבילך, בדיוק אנשים גם. איזה אושר נהיה לי, איזה שמחה נהיה לי. חבר'ה בדיוק כמוני, כולם עברו את המסלול כמוני, כולם יחד אחד מחזק את השני. אתה רואה, יש לך קשר לרחל אמנו אתה. אתה כל החיים שלך צריך משהו, הולך לרחל אמנו אתה, תבכה לרחל אמנו. לכן, אומר רמח"ל הקדוש, כן?
רק דרך החורים שולח הקדוש ברוך הוא ידו. ומהו ידו? יד ימין שנסתרה בתוך החק מהחורבן. ועליה נאמר השיב החור ימינו מפני אויב, ודודי שלח ידו מן החור. השתבח השם, איך הוא אוהב אותנו השם. איזה אהבה הוא אוהב אותנו. איך השם יתברך הוא אוהב אותנו. אהבת עולם אהבתנו. בחרבנו באהבה בחרבנו, כמה אוהב אותנו, מה מחבית היד שלו. מחבית היד שלו מהסתה שאני אוכל לשלוח לך את היד שתבכה לי. שאני אוכל לשלוח לך למרות שעוונות שלך יצרו עננים. שאני אוכל לשלוח לך את היד לעזוך. הוא כמה הקדוש ברוך הוא חפץ בטובתנו. מה טוב הטוב הטוב וכי לא חלורך והמרחם כי לא תמו חסדך כי מאור כי מעולם כי מעולם גיבינו לב הטוב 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 כי לא חלורך עמך והמרחם גילו דמו חזדך גי מעולם גיבינו לך הטוב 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 גילו חלו רחמך והמרחם גילו דמו חזדך גי מעולם גיבינו לך הטוב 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 גילו חלו רחמך והמרחם גילו דמו חזק גי מעולם. אכן אומר רבי אליעזר פאפו, אנן יתמי דיתמי הלוואי נתפלל כל תפילותינו בבכי. אף על פי שאמרו שצריך להיות עובד השם בשמחה ובטוב לבב, מכל מקום צריך שום עובבים זה בזה, עין בימר בוכה ואלף שמח. העין שלך חייבת לדמוע, חייבת לפקוד לשם, עם שמחת הלב. אז הוא עין בדמעה או ברינאי קצו. שמחה מהי גיסה שזכה להיות משרת המלך, שאין שמחה בעולם גדולה מזו, במהירות יעניך. על שאינו יודע להיות עובד אלוהים, לא יודע לשמח אותך, השם לא יודע, לא יודע, השם לא מצליח לנצח את היצרים שלי, את התאוות שלי, לא מצליח. איך אני קורא קריאת שמע על המיטה, השם, מה אני אעשה השם, מה אני קורא את זה חותך על גחלים, קריאת שמע על המיטה, הוא איך מזיקים, אתה אמרת חרב פיפיות בידם, איך אני קורא אותה, איזה צ'לבלי, אני קורא אותה, השם, מה אני אעשה השם, מה אני אעשה את הרחיים עליי, תעזור לי. ובאמת אומר הפה ליועץ, אין הדמעות צרורות בסמלותינו להוציא אותם בעת שנרצה. וכמה פעמים אנו רוצים לפקוד בכי גדול, כדעת מה לעשות, ואנו אומרים, מי ייתן ראשנו מים ועינינו מקור דמעה, ונבכה יומם ולילה. אבל מה נעשה שדלת עינינו סגורות ומסוגרות? העיניים סגורות, סגורות ומסוגרות. אין יוצא אפילו דמעה אחת. וכל זה מחמת מיעוט ערכנו וקוצר השגתנו. אנחנו לא מבינים מה מחכה לנו, מה זה דינים, איזה דברים, איזה משחיתים מחכים לנו. שאיננו יודעים מה חסרנו ונפשנו לא מתוארת, ועיני נפשנו חשכו מלראות ברע אשר גרמנו, ולכן אין עינינו יורדות פלגי מים. ולפי גודל סגולת הדמעות בתפילה ראוי להתחזק ולהוציאם בתפילה, ואם לא יכול בשום אופן להוציא דמעה, ייתן קולו בבכי, שגם הוא חשוב לפני השם. הוא מבריח המקטרגים כדכתיב, סורו ממני כל פועל האבן, כי שמע השם כל בכי. בהן אומר הפל יועץ, לפי סגולת הדמעות צריך להתאמץ, להוציא דמעה אחת. רבי ירוחם ימיר אומר, איך אדם יצר לעצמו את הבן שלו בית חולים גוסס. כך אומר רבי ירוחם. חייב לצייר, אבו חזל קראו לתפילה אומנות. מה זה אומנות? זה ציור. אם אתה לא תצייר לעצמך, הבן שלי גוסס מעוונות שלי, ואני לא יכול לעזור לו, יגידו לך כנח על דמעה מהעיניים. צייר לעצמו את הציורים הכי דרסטיים, הכי מחרידים, כדי שירדו לו דמעות מהעיניים בשעת התפילה שלו. והאר עינינו בתורתך
ודבק לבנו במיד ויחד לבבנו להבאו את שמך ולא נקלם ולא לעולם העם בשם השם. אז הוא אומר הפלא ועד, צריך לשחות את העיניים שיצא דמעה. אילו בכיתם בחייה אחת, אתה לא תהיה בניתוח מעקפים. אילו בכיתם בחייה אחת, אתה לא תהיה בעיקולים. לא תאבד את הבית שלך. בחייה אחת. אילו בכיתם בחייה אחת בציון, לא הייתם גולים. בא לי אחד, אומר לי, הרב עורך דין על הגירושים, רוצה 60,000. 60,000. אתה לא, יש לי עצה יותר טובה בשבילך. אמר לי, מה? אמרתי לו, בוא נפתח לי ליקוטי הלכות של רבי נתן. פתחתי לו ליקוטי הלכות של רבי נתן. רבי נתן כותב ככה בליקוטי הלכות. צריך להרגיל עצמו להתפלל על כל מה שחסר לו. אין פרנסה או בנים. או כשיש לו חולה בחז ושלום בביתו, וצריך רפואה. על כולם יהיה עיקר עצתו, עיקר עצתו רק להתפלל. ויאמין בשם שהקדוש ברוך הוא טוב לכל. אין לרפואה, אין לפרנסה, אין לכולם. ויהיה עיקר השתדלותו בתר התפילה. ולא ירדוף אחרי תחבולות, כי אינם מועלים כלום. אתה לוקח את ה-60,000 שקל שעורך דין רוצה לתת לו? תביא 10 אברכים מחצות לילה עד הבוקר, יקחו תהילים בבכי עליך. כל אחד 2,000 שקל, 10 אברכים 20,000 בחודש, 3 חודשים 60,000. 3 חודשים אשתך תחזור אליך, הכל יסתדר. ובמשפט תייצג את עצמך, לא צריך עורך דין בכלל. את ה-60,000 שרצית לעורך דין, תביא אברכים מחצות לילה עד הבוקר. אני כל פעם שיש לי מחירי מריבות וזה, מביא את האברכים של הכולל שלי, שם אותם או ברחל ימינו או בשמעון הצדיק, לילה שלם, חצות עד הבוקר. אני נכנס מחרת לוועדות, כולם חייכים אליי. כולם, מה אתה, מה שאתה רוצה, כן, טוב, נעשה. ככה אני עושה, נותן להם כסף, תשבו בקבר רחל או בשמעון הצדיק עד הבוקר, הכל זורם. הכל זורם. חצות לילה אקום להודות לך. קראתיך בכל לב בחצות לילה לרציון שומם עוד אומת הנה חומותיה הסובב אבניה החונן עד כי יבוא לציון גואל בירום שלאים סובו סובו הקיפו הבנצי היקרים לילי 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 עדודים רזו ולילי לילי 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 לילה קראתיך בכל לב בחצות לילה עד הרציון שומם עוד אומת יחס כאן מזרחי אומר לי הייתי לוקח את הילדים לרב רואה מרן עובדיה הייתי שאל לו את זה איך היה בוכי איך היה בוכי איך היה בוכי איך היה קראתיך בחצות הליל. רבי אברהם ענטבי, רבה של חלב לפני 200 שנה, כותב, הייתי מקים קבוצה שילמדו כל לילה חצות לילה. אף אדם לא מת קודם זמנו אצלנו בעיר, הוא אומר. אף אדם לא חלה. תשמע מה הוא כותב, רבי אברהם ענטבי. אומר רבי אברהם ענטבי כך, הוא אומר כך, ומעיד אני עליי, שכל זמן שהיה מנהג הטוב הזה בידינו, היה אור ישראל בכל מושבותם. לא היה להם כל אותם שנים שום עצבות,
שום דאגה ולא קרה שום נזק לשום אחד מבני ישראל בעירי. שום נזק! אישה לא חתכה סלט ונחתך לה יד. הוא אומר רבי אברהם אנטבה, לפני 200 שנה. פלא יועץ אומר שווה לך שעה אחת בלילה, תישן 6 שעות ביום. תישן עד 12 בצהריים, רק תהיה שעה אחת בחצות לילה. שעה אחת של חצות לילה שווה 6 שעות של היום, הוא כותב. הוא כותב, אדם נמצא בצרה, נמצא בבעיה, אסור לוותר על חצות לילה. יום אחד אני עולה במעלית בעירייה. אני מדבר עם העוזר שלי, ערבי. אמר לי, תגיד לי, יש לך דיסקים אתה? אמרתי לו, כן. אמר לי, אתה אמרת תיקון חצות, נכון? אמרתי לו, כן. אמר לי, אני כל לילה עושה תיקון חצות בגללך. ערבי! מוסלמי! הוא זיהה אותי לפי הכל. אמר לי, אתה יש לך דיסקים? אתה אומר לי, כן. אמר לי, אני מאז כל לילה עושה חצות לילה תיקון חצות בגללך. למה הוא עושה? למה? לא משנה, מה זה משנה? הוא בא אותו. חמו ערבי. לא משנה. תראה, מה זה? כמה אנחנו צריכים להתחזק. כשאדם בעיה, יאללה עורכי דינים, יאללה רופאים, יאללה בדיקות. יש רופא בבני ברק, הוא אומר לי, יש טבעוני בהומופתי בפתח תקווה, ויש הומופתי בחיפה. סיק, אומר רבי נתן, לך תשקיע בתפילה. ההשתדלות הזאת לא תעזור כלום, זה שתם שטויות, מסחרה. זה לא יעזור לך כלום, ההשתדלות הזאת, אומר רבי נתן. השתדלות שקר, חריצות שקר. הגזירה האמת, שם הכל מחלט. עשית השתדלות, הלכת לרופא בקופת חולים, נגמר, די, חלס. מה הוא מופת? לא מופת. טבעוני, לא טבעוני, זה מרפא בגלי חשמל, זה מרפא בגלי רדיו, זה. השם לא ציווה אותנו על זה. השם לא ציווה אותנו על זה, השם ציווה אותנו על תפילה. בצר לך ומצאוך ושבת עד השם. פלל אליי, תבכה לי, אני אפתח לך חורים בעננים. נשלח לך יד, אומר השם. היה אצלי אחר בכנסת, עובד בעיה חוצבים באינטל. הוא אומר לי, אב, כל יום אני בא לעבודה, המנהל, מה זה משמיץ אותי? מה זה, מליד כולם. אתה הורס את כל המחלקה, אתה תוקע את כל העבודה, אנחנו בהפסדים רק בגללך, ליד כולם, כל יום ויש אותי. אמר, זה רק חצות לילה, רק חצות לילה. הלך לכותל כל לילה בחצות, בפינה שם בכותל עמד. אמר השם, אני יודע, זה מגיע לי, אבל אין השם, אני כבר לא יכול לעמוד בזה. אני מרגיש מפורק, אין לי שמחת חיים, אין לי. שלושה לילות בכותל, הוא עשה, אומר, חצות לילה. אחרי שלושה לילות בכותל, יחיינו מיומיים, ואמר שלישי, יקימנו ונחיה לפנה. אין ישראל שורים בצרה יותר משלושה ימים. אומר, באתי לעבודה, שולחים לי מייל. מחפשים מנהל מחלקה באחד המקומות באינטל, בדיוק עונה על הקריטריון שלך. בדיוק צריכים אותך. אומר, רגע, אני צריך את האישור של המנהל מחלקה שלי. הוא אומר לו, כן, עכשיו זה ייתן לי אישור? זה לא ייתן לי אישור. מה, אתה תלך תהיה מנהל? מה, עוד פעם שלושה ימים בכותל. הגשתי אליו, זאת שמה, אני מבקשים אותי להיות מחלקה באיזה מקום ב... זאת שמה, הייתי צריך לתקוע אותך פה כל החיים אני. אבל אתה יודע מה היה לקח, אני אחתום חליך. הוא אומר, רב, שישה ימים תיקון חצות. למה זה עשה? למה הוא יודע את הכוח של תיקון חצות? הוא רצה לקנות את הדירה ליד הבית שלו לפני שנתיים. סיפור אמיתי. הוא היה מוכן לתת על הדירה ליד הבית שלו, להחליף את הדירה שלו, עשתה גדולה. אמר לו, אני רוצה 3 מיליון, הוא אמר לו על הדירה. אמר לו, לא שייך בשבילי, עזוב. אני, יש לי מקסימום 2 מיליון. אמר לו, מה אתה חושב, אותך מיליון שקל? איך מפה, מה אתה? טוב, לא קרה כלום, לא קרה כלום. אבל אשתו מאוד רוצה את הדירה ליד. אז הוא בא אליי, אמר לי, מה נעשה, אני מאוד רוצה, והוא רוצה מיליון שקל יותר. לקחת עוד משכנתה, לקנות זאת. לא, רגע, התפללת? אמר לי, לא, זה כותל, חצות. אמר לי, וואלה, אני ואשתי כל לילה, ב-12:30 בלילה, כותל. נוסעים מהחומה לכותל, מחנים את האוטו, עושים חצות, חוזרים. כל לילה. ככה כמה ימים, פתאום מתקשר השכן הזה, תשמע, טוב, אני מוכן להוריד לך 700,000, לא אומר, 2,700, במקום 3 מיליון. יאללה, בוא נסגור. אומר, לא, אני אמרתי לך, אני לירה יותר מ-2 מיליון, לא יכול. תתבייש לך, 300,000 אני מוריד לך, מה אתה חושב שזה בא ברגל? תבוא, תתקדם, לא. ניתק את הטלפון.
מה הרב? אתה רואה, כמה ימים תיקון חצות 300,000 עשית. עוד כמה ימים. המשיך, המשיך, המשיך. בסוף האבא של השכן התקשר. אמרו, תשמע, הבן שלי מתבייש להגיד לך, אבל בוא קח את הדירה ב2 מיליון. הוא היה זכו לחוץ לכסף, הוא בנה איזה דירה באיזה בשטחים, הוא היה זקוק לכסף, הוא אמר, בוא קח אותה ב2 מיליון. הוא מתבייש להגיד לך שהוא ירד מיליון. הוא לא יכול להוציא את זה מהפה שלו. אז אני אבא שלו אומר לך, בוא תיקח, בוא תחתום אחר. אתה יודע מה זה תיקון חזות שלך שווה מיליון שקל? מיליון שקל! נסיים! אומר רבי אברהם אנטבי! רבי נחמן אומר, מה יש בחצות לילה? היושבת בגנים, חברים, מקשיבים, אפילו מן דעתי בגנותה, דתינופה, די עלמה, אפילו אדם מתונף בעבירות בעולם הזה, בחצות לילה השם נתן שעה שאני שומע את כולם. אפילו אתה מתונף בעבירות. אני שומע אותך, חברים מקשיבים. כל הצדיקים בגן עדן שומעים אותך. קשה הרב, קשה. כמה עוונות שלך קשים, מה אתה חושב? מה זה קשה? עוונות שלך לא קשים? אז אומר רבי נתן, לא תחשוב לרוץ להשתדלות. אומר רבי נתן, חבל. תשקיע צריך להרגיל את עצמו על מה שחסר לו תפילות. שזה יהיה עיקר עצתו, זה העיקר עצתו, זה העיקר, השאר השתדלות פה, שם ככה, דבר קצת עם עורך דין, דבר זה. אבל עיקר עצתו התפילות, עיקר עצתו להתפלל. ובשעות רצון, בחצות, בנץ החמה, עיתות רצון, עת רצון. ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלות ורוב חסדך ענה במדישך ואני תפילתי לך אדוני את רצון חזדך ענני במדישך רוח מלאלני וילה אלגה דול ונורא לכבודה קדוש ריבי יעקו אבו חזרה לילה אלה כפיים קדישו בשמיים לילה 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 בכל אתה ואתר ארוך מלא לניבילה אלגה דול ונורא לכבודה ויהיה עיקר השתדלותו באתר התפילה, אבל לא ירדוף אחרי תרבולות, כי אינה מועילות. ומעט דמעט המועיל. תעשה קצת, זה יועיל לך. אבל לקרוא לקדוש ברוך הוא, זה טוב ומועיל לכל דבר שבעולם. וזה יכול למצוא תמיד. כי הוא יתברך נמצא תמיד. תזעק לשם. רק לשם יתברך השם. תפילות, בחיות, תראה השם יעזור לך אין דבר כזה. יקראוני. ואני עיינים. וזה האות הגדול שיש אלוקים בישראל. ככה אומר רמב"ן. אבל אחרי חורבן המקדש חייב דמעות. אז אמרתי לו, אתה רוצה להתגרש, 60,000 לעורך דין, לא חבל. לא חרם. בוא תן את זה לאברכים, ישבו יעשו לך חצות לילה 3 חודשים. אתה תראה איך כל הצרות שלך נגמרות. איך אשתך מתחננת אליך לחזור לבית. חנני, אתה תשב איתם, אמרתי לו, לא אתה תשב איתם במיטה והם יעשו חצות. אתה תשב איתם בית כנסת, תפקע איתם. ואתה תראה איזה שעות לך. אמר לי, אני הולך על זה. תגיד לעורך דין, אתה יודע, אתה מפותר. אלוהי לא ילך אף פעם עבודה. קח את הכסף ושים על אברכים. ובלילה יפקו, רק תהילים, לא גמרות, לא... תהילים, תפקו לשם בשבילי. חבורה של 10 שקוראים תהילים. תראה איזה שאני ככה תמיד עושה עם העיריות, שיש לי בממשלות, בעיות. רק ככה אני עושה.
למה הוא יכול להמציא לך סעיף, יכול להמציא לך איזה... אתה לא יכול לעשות לו כלום. פלל השם בחצות לילה. כל הדרכים נפתחות. כל המסלולים נפתחים. והיה לי ועדה מחוזית, לפני איזה 5 שנים, אם לאשר לי עוד קומה, לא לאשר עוד קומה. והם תמיד, מה שאתה מבקש מורידים. אף פעם לא מוסיפים לך. אין דבר, אתה מבקש מרפסת 90 מטר, יתנו לך 50 מטר. תמיד יורידו לך. ואני ביקשתי עוד קומה אחת רק. ולקחתי אברכים, שמתי אותם, חילקתי אותם 10 במרן הרב עובדיה, 10 שמתי אותם ברב כדורי, ו10 בכותל מערבי. לילה לפני כן. שלמתי להם כסף, אתם כל לילה תהילים. מסכנים, היה גשם אותו לילה, ישבו באוטו, בקבר של הרב עובדיה, ישבו באוטו, בקבר של רב כדורי, וקראו תהילים. כל הלילה. מחרת בוקר אני בא, מודיעים לי שהיושב ראש של הוועדה יצא לפנסיה. הביאו בחורה בת 23, בגיל של הבת שלי. הביאו אותה, הייתי עורכת דין צעירה. היא אומרת, פעם ראשונה היא נמצאת בדבר כזה. היא אומרת, מה? למה הוא יקבל רק קומה אחת? נו לו שתי קומות. הוסיפה לי עוד קומה. אחרי שבועיים היא עזבה את הוועדה המחוזית. אחרי שבועיים היא לא שייכת למקום הזה בכלל. למה קומה אחת? התקשר להם מהנדס העיר, אומר לי, אתה רימית אותנו, ביקשת קומה, נתנו לך שתיים. אמרתי, לא, באמת ביקשתי רק אחד. היא החליטה, אמרה, תנו לו עוד קומה, למה קומה אחת? הגובה של הבניינים ליד הכנסת שלו יותר גבוה, תנו לו עוד קומה. היא לבד אמרה, אני לא אמרתי. השתבח השם הוא השם, אתה יודע מה זה חצות לילה? 10 אברכים אצל הרב כדור, 10 אברכים אצל העובד, 10 אברכים בכותל. עבדך בבעללה זכות אבות להם תזכו ואל ונלמה על הלם כנה עדתך תמכה דן כדוד יעקב גואלה ואיבנה האל עושה השלום במו מבני פלנה ביד אדוני חצות לילה חצות לילה חצות לילה החפץ חיים כותב ועלינו לשפוך צערנו ותלאותינו לפני השם ואפילו אין כדאי אדם שיענו לו בתפילה כמו שמתפלל ומרבה בתחנונים הקדוש ברוך הוא עושה עמו חסד אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל בכו והתפללו לפניי וכי אבותיכם לא בתפילה פדיתי אותם שנאמר וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו ובימי יהושע לא בתפילה עשתי להם ניסים אין אני מבקש לא זה ולא קורבנות אלא דברים ועל כן הוא לשפוך שיחה לפני השם שום תפילה לא עשינו על הקורונה הזאת שום תפילה לא התפללנו עם ישראל תפילה, כולם צריכים להתכנס, לבכות לשם, תציל אותנו, השם, הצרות האלה, די כבר השם, אנחנו צריכים את זה, שפעם חגים, סגרים, מוסגרים. לא התפללנו שום תפילה, מה אתה? את אבותיכם לא בתפילה פדיתי אותם, אומר השם. איך פדיתי את אבא שלכם? במצרים. בזכויות? לא להם זכויות, בתפילות, ויצעקו. ואתה שבעתם אל האלוהים. לכן נזכור, מה אומר הרמח"ל הקדוש? על ידי הדמעות אנחנו פותחים חורים בעננים. אדם פותח חורים בעננים, הוא זוכה לשלח ידו מן החור. השם שולח את הידיים שלו ידי מינו, להושיע את הבן אדם, לעזור לו. ורחמי שמה קולנו שלה בן דוד יגלנו אבא רחמן שמע קולנו שלה בן דוד יגלנו נשוב לציר קודשנו ונשלוט בה ביד רמה חביבי לה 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 מי החביב
חביבי, לילה לילה לילה, יא חביבי, אלה מי, אלה מי, רחמת, ישלח משיחו, אני, מן, אני, מן. רבי דן אבי שיץ כותב ככה, אומר רבי דן אבי שיץ, שאם חז ושלום, כן, הוא אומר ככה, עמוד התפילה שהיא עיקר עבודת הלב, אוי לנו מיום הדין אשר יזקין האיש ולא יעלה בידו לכל ימיו רק שתיים או שלוש תפילות בכוונה שלמה, ובלב נמוך ונשבר כעומד לפני מלך, בלי תעובד מחשבה זרה. וכן בקריאת שמה, כמה שבועות ושנים יעברו, ואין בידינו קריאת שמה בשלוש פרשיות שאלה בכל ליבם, בלי מחשבה אחרת ותערובת אחרת. אוי לנו, זה מגביר אויבים עלינו, כי אנחנו בגלות בית עשיו, וזכות אבותם בידם צייד בפיו. אם אנו מכוונים לעבוד את השם בלב, אפס תדקתו, כי אפס וטוב נחשב לו. אבל כאשר אנחנו כמוהם רק בפה ולא בלב, אם כל זכות עשיו במקומו עומד, ולכן נאמר הכל כל יעקב, כשהוא רק כל יעקב בלי לב, אז הידיים ידע עשיו. כי זכותם במקומה עומדת. אם אדם מתפלל, לא מכוון את כל ליבו, ולעודו בכל לב הבחיר, אז הוא כמו עשיו, מה עשיו? היה צייד בפיו, מרמה את הבריאות בפה שלו. פיו וליבו אינם שווים. אז במילה שאנחנו מתפללים ולא מכוונים בתפילה, ונותנים כוח לעשיו, אומר. אומר בן אבי, שזכותו במקומה עומדת. אבל אם אנחנו עובדים את השם מלא, לא מכניסים מחשבות זרות בתפילות, אני עומד מול מלך עכשיו. מה שאני רוצה מבקש ממנו. אז הוא אומר, אם ככה אתה עובד את השם, אתה משבית כוחו של עשה. אפס צדקתו. כל הזכות שלו נעלמת. לכן חידלו לה מהרבות תפילות. טוב מעט בכוונה, והרבות שלא בכוונה. כי ידוע מקורות התפילה וצנורות למעלה, ותהילים ורפואה ומזור לכל. תשמע מה הוא אומר. תהילים זה רפואה לכל. אך די אם תאמר חמש או שש מזמורים ביום בכוונה, להבין את התפילה וכוונתה. תגיד שש מזמורים, רבינו הקדוש אומר עשר מזמורים. תגיד עשר מזמורים, אבל תכוון. שים לב מה אתה אומר. אתה רוצה שתגיד כל הספר בלי להבין מה אתה אומר. טוב מעט בכוונה, מהרבות שלא בכוונה. שם יעזרנו ועזר השם, תחזק. תפילה בדמעות לפני השם. לכן יהי רצון לומר אמן. רבי יוחנן בן עקשיא אומר, תורה שברכו של הכל זה בית המצוות שנאמר. ואת מעסקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן. אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולמען מיה יתברך.